מהתורה. מקיימים את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, לצאת מהבית ולשבת בסוכה. עוד דבר, אנחנו יודעים שהגמרא דורשת שיש מחלוקת תנאים, למה מקיימים את מצוות הסוכה. יש לנו דעה אחת, דעת רבי אליעזר, שרבי אליעזר אומר שבעצם חג הסוכות זה הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, על זה שהקדוש ברוך הוא הקיף אותנו בענני כבוד שיצאנו ממצרים. עם ישראל יצאו ממצרים, איך הקדוש ברוך הוא הגן עלינו ושמר עלינו? בענני כבוד, 7 ענני כבוד שהקיפו אותנו. וזה בדיוק הסוכה, שאנחנו רוצים להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, ולכן אנחנו בונים סוכה. היו בעם ישראל במדבר, היו 7 ענני כבוד, זכר לאהרון הכהן, בזכות אהרון הכהן. ענני הכבוד הם 4 עדפנות, והסכך מלמעלה, והקרקע מלמטה, היה ענן כבוד מלמטה שהיה מיישר את הדרך לעם ישראל, ועמוד הענן גם שהלך וליווה את עם ישראל במדבר, שזה ענני הכבוד שהיה עם עם ישראל, שבעצם גרם לכך שסמלתך לא בלטה מעליך, בעצם הבגדים של עם ישראל לא בלו, אז סך הכל 7 ענני כבוד, 4 עננים מהדפנות, ענן כבוד אחד מלמעלה שהגן על עם ישראל מהגשם, מהכפור, מהקור, ענן כבוד למטה שישר להם את הדרך, וענן כבוד איתם. זה בעצם הסוכה. סוכה כשרה זה קודם כל 4 דפנות. והסכך, ולמטה הקרקע צריכה להיות שלא יהיה בה ריח רע, שלא יהיה בה דבר שיגרום לאדם להצטער בחג הסוכות. לכן יש כאלה נוהגים לשים דשא סינתטי, או כל מיני דברים בשביל שיהיה נעים לשבת בסוכה. ובעצם השהות בסוכה, שזה הענן הכבוד השביעי, שזה בעצם כמו שהאדם נכנס למקווה. יש לנו 3 מצוות שהאדם יכול לקיים אותן בגופו ממש, בכל גופו, שזה מצוות יישוב בארץ ישראל, שהאדם גר בארץ ישראל, כל רגע מקיים מצווה. זה המצווה של מקווה, שהאישה טובלת במקווה, זה מצווה שמקיימת בכל גופה להתאר, והדוגמה השלישית זה סוכה, שהאדם יכול 7 ימים, כל רגע שהוא בתוך הסוכה, הוא מקיים מצווה. לכן אנחנו יודעים שהשינה בסוכה היא יותר חמורה, שיש מצווה לישון בסוכה, ואפילו יש הלכה שאם אדם רואה את חברו נרדם מחוץ לסוכה, הוא צריך להעיר אותו שיכנס לסוכה, כי בעצם השינה היא יותר חמורה מהאכילה. אכילה, אם אדם רוצה לשתות מים או אכילת ארעי, משהו שאין בו 56 גרם, פחות מקבצה, לא חייב בסוכה. אבל שינה, אפילו שינת ארעי, חייבת בסוכה, וזה בעצם המצווה שהאדם חייב 7 ימים. אז זה זכר לענני כבוד. רבי עקיבא חולק על רבי אליעזר. רבי עקיבא אומר שהסיבה שאנחנו עושים את חג הסוכות ויוצאים מהבית, יושבים בסוכה, זה זכר לסוכות ממש, שעם ישראל עשו להם במדבר. ולמה? כי אנחנו רוצים להגן במדבר, עם ישראל רצו להגן על כל מה שהיה להם במדבר, מפני השמש, מפני הרוחות הרעות, כל מיני דברים שהיו במדבר, לכן הם עשו סוכות ממש. אז אנחנו בעצם מקיימים את המצווה הזאת, זכר ליציאת מצרים, לסוכות שעם ישראל עשו כשיצאו ממצרים, ענני כבוד או סוכות ממש, ולכן גם בקידוש, מי שיסתכל בקידוש בערב חג הסוכות, אנחנו אומרים זכר ליציאת מצרים. מה האדם צריך לכוון באותה שעה? להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, על הסוכות שהקדוש ברוך הוא עשה לנו ביציאה ממצרים. כן, עכשיו באמת, את הסוכות שעם ישראל עשו ביציאת מצרים, זה היה בחודש ניסן. אז למה אנחנו בונים סוכה בחודש תשרי? אז יש לזה הרבה טעמים. טעם אחד, שזה שבניסן זה לא חוכמה לעשות סוכה. כי יש שמש וחם, אדם רוצה לעשות סוכה שיהיה לו צל, כמו הקיקיון של יונה. אבל בחודש תשרי זה זמן שמאוד קר בו. אם אדם יושב בלילה בסוכה, אז ניכר לכולם שהסיבה שהוא בסוכה זה רק בגלל שככה ציווה השם. ולא בגלל הצל, לא בגלל השמש או דברים אחרים,
ולכן אנחנו עושים את זה דווקא בחודש תשרי, שיהיה ניכר שאנחנו מקיימים את המצווה הזאת לבנות סוכה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. עד לכאן ברור? כן, המורה. בשמחה, מי שיש שאלות, תוספות. מאוד ברור. ביחד, לומדים ביחד. ברור ברור. יופי, מצוין. אז אנחנו בדרך כלל, בשיעורים שלנו, אנחנו נוהגים לומר שתמיד צריך להסתכל על כל דבר ארבעה רבדים. יש לנו בתורה פרדס, יש לנו פשט, יש לנו רמז, יש לנו דרש ויש לנו סוד. עד עכשיו אמרנו שני טעמים למה אנחנו בונים את הסוכה. קודם כל מצד הפשט, שככה הקדוש ברוך הוא ציווה, ואנחנו עושים רצונו, בסוכות ישבו 7 ימים, אנחנו יוצאים מהסוכה, יוצאים מהבית, יושבים בסוכה. זה הפשט. ראינו גם את הדרש. הדרש זה הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, שאנחנו מכירים לקדוש ברוך הוא טובה על הסוכות שהקיף אותנו ביציאת מצרים, ונראה עכשיו עוד 2 טעמים. טעם נוסף אומר המדרש. מה אומר המדרש? כתוב בשיר השירים, כתוב, הביאני המלך חדריו. מה זה הביאני המלך חדריו? אומר המדרש, הביאני המלך חדריו זה שהקדוש ברוך הוא אחרי יום הכיפורים רוצה להראות את אהבתו אלינו. ולכן אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אחרי שיצאתם מיום הכיפורים, אחרי 10 ימי תשובה, אחרי חודש אלול, שאתם קרובים אליי, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם עכשיו תהיו איתי 7 ימים קרובים אליי. בארמון המלך זה בחדר, חדר שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, זה בעצם הסוכה. הביאני המלך חדריו, שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בסוכה, וזה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. כן, סוג של מתנה. אחרי יום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא מקרב אותנו. הנה אנחנו נקיים מכל עוון, מכל חטא. אומר הקדוש ברוך הוא, בואו תהיו איתי עכשיו בחג הסוכות, 7 ימים, תהיו איתי עכשיו בסוכה, ואני מראה את אהבתי עליכם. בעצם אנחנו רואים שחג הסוכות זה סוג של מתנה שהקדוש ברוך הוא מקרב אותנו אליו. הזוהר הקדוש כותב שהמצווה הזאת של חג הסוכות, יש בה גם סוד מאוד מאוד גדול. אנחנו אומנם לא מבינים בסודות, לא מבינים בדברים הפנימיים האלה של התורה, אבל הזוהר הקדוש כותב שהסוכה נקראת צל האמונה, צילה דמהימנותא. כלומר, במשך 7 ימים, האדם יכול לקבל בסוכה הרבה אורות, הרבה ברכה, שהשכינה נמצאת בסוכה, ובעצם, לכן זה 7 ימים, כנגד 70 שנה, שהאדם חי, והאדם מקבל אורות מקיפים. יש את הפיוט הידוע, כמספר סוכה, מספרו עלה. אנחנו יודעים שהמידות של הסוכה, יש בה בעצם סוד מאוד גדול, שהאדם בעצם כל רגע בסוכה נמצא עם הקדוש ברוך הוא ממש. ולכן נוהגים שלא לעשות דברים בזויים בסוכה. למשל, לא מחליפים טיטול בסוכה. לא עושים כל מיני, אם יש לך סיר עכשיו שסיימת לאכול, אתה מיד מפנה אותו מהסוכה. כי השכינה עצמה נמצאת בסוכה, ולכן זה דבר שהוא מאוד מאוד קדוש. צריך לשים לב, גם לא לזלזל בעצים של הסוכה, לא לדרוך לאחר חג הסוכות, לא לדרוך על הסכך של הסוכה. יש בעצם הרבה הלכות שקשורות לעניין הזה, שיש אור מאוד מיוחד בסוכה, ומי שיש לו את דף המקורות, אז אני קורא במספר 6. הארי הקדוש כותב, לכן צריך שלא יהיה כל כך מעובה, וצריך שיתראו מתוכה הכוכבים, שהם בחינת האורות העליונים, שבהכרח מהירים ועוברים למטה בהכרח. אומר הארי הקדוש, תדע לך שאתה צריך לזכור שהקדוש ברוך הוא שוכן בסוכה. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בסוכה, ולכן את הסכך אנחנו לא מכסים לגמרי, אלא משאירים קצת לראות הכוכבים. ולמה? שיהיה לך חיבור ממקומו, מקום כבודו של הקדוש ברוך הוא, אל הסוכה למטה, שזה בעצם הסכך שמחבר בין עליונים ותחתונים, ולכן אתה צריך לשים לב
להיזהר בסוכה. אותו דבר, כתוב שאסור לכעוס בסוכה, אסור לריב בסוכה. יש הרבה הלכות, למה? כי זה כמו בית כנסת. שאדם בעצם צריך לזכור שהסוכה יש בה שכינה, יש בה קדושה יתרה, ואדם צריך להיזהר שלא לקלקל ולא לפגום בסוכה המיוחדת הזאת שיש לו. אבל עם זאת, הסוכה היא כמו הבית של האדם. כתוב בסוכות ישבו 7 ימים, תשבו כהן תדורו. מה שהאדם רגיל לעשות בתוך ביתו, מותר לו לעשות בסוכה. כן? אפילו תשמיש המיטה מותר בסוכה, כי הסוכה זה כמו ביתו של האדם, והאדם לומד בסוכה, האדם אוכל בסוכה, האדם ישן בסוכה, כמו שהוא עושה בביתו. לכן גם יש לנו הרבה סגולות שאפשר להרוויח ב7 ימים הללו, שהאדם יכול ב7 ימים האלה להרוויח הרבה ברכה. יש לנו בספר ליקוטי עצות, מביא רבי נחמן מברסלב כמה סגולות. קודם כל הוא אומר שהאדם יכול לזכות לקבל שכל של תורה, להבין את התורה. ככל שהאדם יהיה יותר בסוכה ב7 ימי חג הסוכות, יקבל שכל של תורה. ולמה? כי הוא בעצם עושה את הדבר שהוא הפוך מן השכל. הוא עושה את הדבר שהפוך מן ההיגיון. הוא מוותר על הבית שלו, על המקום היציב שלו, מוותר על המיטה שלו, מוותר מצד ההיגיון. זה לא טבעי שהאדם יצא ל7 ימים ויגור בתוך הסוכה. ואף על פי כן הוא יוצא מהסוכה, מוותר על ההיגיון, משליך את השכל, מה שנקרא, ויוצא לסוכה. ולכן הוא זוכה מידה כנגד מידה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו שכל של תורה. דבר נוסף, כותב רבי נחמן מברסלב בליקוטי עצות, על ידי מצוות סוכה זוכים לטהרת הלב. מה זה טהרת הלב? אם אדם יש לו כל מיני מידות לא טובות בלב, והוא רוצה לבטל אותן, מתי זה דבר גדול לבטל את המידות הרעות שנמצאות בלב? חג הסוכות. למה? כי זה שהאדם יוצא מהבית שלו ויושב בסוכה, יש בזה בעצם דבר מאוד גדול. אדם רגיל שמפחד לא יוצא מהבית שלו, לא יושב בסוכה. 7 ימים בשנה יוצא ועוזב את הבית היציב שלו, אלא הוא רוצה להיות במקום שהוא בלי פחד, בתוך הבית שלו. אז הוא מוותר על הבית היציב, לא מפחד, יוצא ישן בחוץ, עם 4 דפנות, מתחת לסכך, וכך הוא מבטל את כל המידות הרעות שיש לו בלב. לכן, מי שיוצא מהבית יושב בסוכה, זוכה לטהרת הלב. עוד דבר, כתוב שמצוות הסוכה זה סגולה לבנים. למה זה סגולה לבנים? כל העניין של הסוכה זה העניין של בניין, שהאדם צריך לבנות, יוצא מיום כיפור ובונה סוכה. הבנים של האדם זה הבניין שלו. הבניין שלו אחרי 120 שימשיכו את דרכו. לכן הבניין של הסוכה זה סגולה גם לבנים, וכף החיים מבטיח שמי שזהיר במצוות סוכה, ינצל בכל השנה מכל מיני מריבה ומחלוקת. ולמה? כי בדרך כלל בבית, כשאדם נמצא בבית, כל אחד בחדר שלו, כל אחד במקומו, בסוכה פתאום כולם צריכים להצטופף, כולם צריכים להיות ביחד, במקום קטן. יש פה איזה כביכול אחדות מיוחדת, יש פה איזה שלום, יש פה איזה קיבוץ כזה גדול שכולם מתאמצים להיות באותו מקום ביחד, ולכן הכף החיים מבטיח שמי שזהיר במצוות הסוכה, מקפיד אפילו דברים קטנים, אפילו מים לא לשתות מחוץ לסוכה, זוכה שלא תהיה מחלוקת ולא תהיה מריבה בביתו בכל אותה שנה. ככה מביא גם הרב מרדכי אליהו בהלכות חגים, שמי שזהיר במצוות הסוכה, זוכה שלא תהיה מריבה בביתו בכל אותה שנה. בואו נשמע אתכם. מי רוצה להוסיף? יהודה, מה קורה? אתה לא שואל שאלות. הרב חננאל. כן, דודו. אני גם שמעתי משהו שמצוות הבנייה של הסוכה היא ממתיקת הדינים, משהו כזה, המתקת הדינים, מי שיש עליו איזה משהו, נכון, אז נכון. הבנייה של... נכון, כן. ככה מישהו... בליקוטי מוהר"ן הוא מביא
שהשבעה ימים שהאדם יוצא מהבית ויושב בסוכה, זה סוג של גלות. סוג של גלות. אתה עכשיו יוצא מהבית, ואתה נמצא בסוג של גלות מחוץ לבית 7 ימים, כמו שהאדם נמצא שבוע ימים בבידוד, כן? סוג של כפרת עוונות. סוג של כפרת עוונות. אז כמו שאתה אומר, מי נכון. שיוצא מהבית ומקבל על עצמו, מעצמו ישן בחוץ, מי ישן בחוץ? אדם שאין לו בית. אתה מקבל על עצמך את הגלות הזאת, ויוצא מחוץ לבית 7 ימים, כמו שאתה אומר, זה ממרק את העוונות, ממתיק את הדינים, גם אם היה צריך לבוא על האדם איזה משהו, לכן ב7 ימים האלה הוא ממתיק את כל הדינים, הגלות הזאת, הצער הזה, שאתה ישן בחוץ, בתוך הסוכה, זה מכפר לך על העוונות, נכון? עכשיו, מה לגבי גם שאמרת כל מיני דברים על המצווה, על הסוכה וזה, לא היה משהו של ענני כבוד שכביכול, כאילו, שליוו את בני ישראל, זה משהו כזה פעם שמעתי, פירוש כזה גם? נכון, נכון, אמרנו שהגמרא אומרת שהסוכה, שהאדם עושה את הקידוש בערב סוכות, הוא מכוון כמה כוונות. כוונה ראשונה, הוא מכוון שהוא יוצא מהבית ויושב בסוכה, כי ככה הקדוש ברוך הוא ציווה. זה אחד. 2, הוא מכוון הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, זכר ליציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא הקיף אותנו בענני כבוד, ועשה לנו סוכות. ואמרנו, הטעם השלישי, שהאדם מכוון, זה בעצם, כמו שאומר הזוהר הקדוש, שצילה דמהימנותא. הסוכה נקראת צל האמונה, שאתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא 7 ימים בסוכה, והטעם הרביעי, אמרנו שהאדם בעצם מכוון, שיש בזה אהבה גדולה שהקדוש ברוך הוא מראה את אהבתו לעם ישראל, ואמרנו על פי המדרש בשיר השירים, הביאני המלך הדריו. הסוכה נקראת החדר, הארמון של הקדוש ברוך הוא, ויש לנו אפשרות 7 ימים עם 7 האושפיזין, לבקש מהקדוש ברוך הוא מה שאתה רוצה, תבקש. כמו שעת הנעילה, שהקדוש ברוך הוא קרוב אליך, ככה 7 ימים בחג הסוכות, אתה יכול לבקש את מה שאתה רוצה. מסופר על כל גדולי ישראל שהיו יוצאים מהסוכה, היו מנשקים את הקירות, מנשקים את הדפנות, עד כדי כך. שיש בסוכה קדושה מאוד גדולה, לכן כל רגע ורגע, מי שנכנס חג הסוכות ועד היום האחרון, אתה יכול לבקש בקשות בסוכה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך ממש. רגע, יפה. יש לי שאלה, רב. כן, רבי יהודה. ממתי אנחנו מצווים לשבת על הסוכה? כלומר, גם בני ישראל, כשיצאו ממצרים, ישבו בסוכות, או מכניסתם לארץ? מזמן שקיבלנו תורה בהר סיני, לפני 3,300 שנה, מאז עם ישראל עשו סוכות. עשו סוכות רק בחג סוכות, או עשו סוכות קבוע, באופן קבוע? כן, עשו סוכה בי"ד בתשרי, כמו שכתוב בתורה, שאנחנו נקרא, בסוכות ישבו 7 ימים, בעצם בחודש תשרי, ב-14 י"ד בתשרי, התחילו לקיים מצוות סוכה, זה מצוות עשה מהתורה, כמו מצווה להניח תפילין, כמו מצווה עכשיו לשמור שבת, מצווה ב-14 בתשרי, לבנות סוכה ולשבת בה 7 ימים. מזמן מעמד הר סיני התחילו עם ישראל לבנות סוכות. זאת אומרת, בחג הסוכות, בתשרי הם היו בונים את הסוכות. כל שנה. כל שנה. כל שנה 7 ימים. 7 ימים, בדיוק. אוקיי. יפה. עכשיו, עוד דבר שכותב הפלא יועץ, רבי אליעזר פאפו, הוא כותב דבר מאוד מאוד קשה. שאם הוא לא היה כותב את זה, לא היינו יכולים להגיד את זה. הוא אומר, אחרי כל מה שאמרנו, שהאדם זוכה לכאלה מתנות יקרות בחג הסוכות, שהקדוש ברוך הוא נמצא קרוב אליו, שולח אליו 7 אושפיזין, נותן לו כזו מתנה יקרה, הגנה ושמירה לכל השנה כולה. אומר רבי אליעזר פאפו בפלא יועץ, אדם צריך לא לחשוב רק על עצמו. הוא כותב, מי שיש לו דף מקורות במספר 8, הוא כותב, בחג הקדוש הזה, יש חיוב גדול, לתת לעניים לפני החג. לפני החג הוא צריך לתת לעניים, להאכיל אותם, לתת צדקה. אל תחשוב רק על עצמך. יש לי סוכה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתי,
איזה כיף לי. אתה צריך לשים לב גם למי שאין לו. והוא מסיים את הדברים, הוא כותב, מי שרוצה להסתכל בפנים, מסתכל בספר פלא יועץ בערך סוכה. שם הוא כותב, אם אינו נותן, אם האדם לא נותן לעניים, אם האדם לא חושב על אחרים, הוא לא מזמין אורחים, הוא לא מביא אחרים לסוכה שלו, הוא לא נותן מהשפע הזה גם לאחרים, הוא אומר, מקללים אותו כללות נמרצות האושפיזין. ככה הוא אומר. הוא אומר, האושפיזין באים לסוכה שלך, והם רואים שאתה חושב רק על עצמך. אומר רבי אליעזר פפו בפלא יועץ, האושפיזין חס ושלום מקללים אותך. אומרים, תראה, האדם הזה חושב רק על עצמו. ולכן הוא כותב, ואם ייתן, יישא רב ברכות, ולכן יחרד האיש, ויהיה חפץ בברכה, ולא ייגרע מלהזמין על שולחנו איזה עני, ואם לא יוכל לעשות זאת, לפחות יפריש מממונו לצדקה בערב הרגל. כותב רבי אליעזר פפו, אם אדם רוצה לזכות לכל הברכה הזאת שאמרנו, בחג הסוכות, אז יזמין אורחים על שולחנו. כן, האושפיזין הקדושים באים אליך לסוכה, הם רוצים לברך אותך בתנאי שאתה נותן לאחרים. היום בתקופה של הקורונה אי אפשר לארח אחרים, אז מה עושים? לפחות תיתן צדקה. לפני חג הסוכות תיתן כסף לעניים, תן להם סעודות, תשמח אותם לפני הרגל, ואז שאתה תעשה את הקידוש, תזמין את האושפיזין בערב חג הסוכות, תוכל להגיד להם, הנה אני נתתי צדקה, ואם הייתי יכול, הייתי גם מזמין על שולחני אורחים לסעודות החג, ובזה האדם ניצל ומקבל את הברכה הזאת של האושפיזין בחג הסוכות. אז עכשיו יש לי שאלה. כן. לגבי 4 המינים, המצווה הייתה רק בארץ ישראל, בזמן בית המקדש, או שהיא הייתה גם במדבר? גם במדבר. גם במדבר? גם במדבר. ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ אדם. מאיפה היה להם שם את האתרוגים והתמרה? שאלה יפה. שאלה יפה. הקדוש ברוך הוא זימן להם. אבל באמת, המצוות האלה, המצווה של בניית הסוכה, וגם המצווה של 4 המינים, זה לא מצווה שתלויה בארץ. לא מצווה שמקיימים... לא? לא. חשבתי רק בארץ בזמן בית המקדש. לא, בכל מקום. גם עכשיו, אדם נמצא עכשיו בארצות הברית, הוא חייב לבנות סוכה, והוא חייב גם ליטול 4 המינים. המצוות האלה מקיימים אותן בכל מקום, וגם כשעם ישראל היו במדבר, זה מצוות עשה מהתורה. השנה, בשנה הזאת, תשפ"א, מצוות עשה מהתורה זה רק הסוכה. כי ביום הראשון, בשבת, אין לנו 4 המינים. לא מנענים. לא מנענים 4 המינים, אז השנה המצווה של 4 המינים היא מדברי חכמים. אבל הסוכה היא עדיין מצווה מהתורה גם השנה. כן, זה ברור. כן. זה ברור. טוב, אז עכשיו אנחנו נדבר כמה הלכות ככה קשורות לבניית הסוכה. אז קודם כל, צריכים לזכור שאת הסוכה, מי שיכול לבנות הסוכה, תבוא עליו ברכה. אסור לאדם להגיד, אני ישן אצל הדוד, אני אשתמש בסוכה של השכן, אני אשתמש בסוכה של בית הכנסת, כל מיני תירוצים. יש עניין גדול שלכל אדם ואדם יהיה סוכה פרטית משלו. יש עניין גדול. האדם שבונה סוכה, הוא בונה בית לשכינה. הוא צריך לזכור שהסוכה זה ברכה שהוא יכול להרוויח לכל השנה. ואיך אתה מוותר על המצווה הזאת. לכן קודם כל אחד עושה סוכה לעצמו. גם אם אתה מתארח ביום הראשון, ביום השני, אתה צריך להשתדל שתהיה לך סוכה משלך. זה דבר אחד. יש אפילו מסופר למשל על הרב מרדכי אליהו, שהוא היה בונה 2 סוכות. היה בונה סוכה אחת לאכילה ושתייה, וסוכה אחת לשינה, ששם היה ישן הוא ואשתו ישנים בסוכה. עד כדי כך. ככל שאדם יעדר במצווה הזאת, הוא זוכה לברכה לכל השנה. מי יכול לבנות הסוכה? אז את הסוכה קודם כל יכול לבנות רק מי שהוא חייב במצוות סוכה. גוי או ילד קטן או אישה. אישה גם פטורה ממצוות סוכה, כי מצוות סוכה זה מצווה שהזמן גרמה, שאפשר לקיים אותה רק בזמן הזה של י"ד בתשרי, אי אפשר להשלים אותה אחרי סוכות או בחשוון או בזמן אחר, ולכן אישה פטורה ממצוות סוכה, אם היא יושבת בסוכה היא מקבלת שכר.
על כל אכילה, על כל רגע שהיא נמצאת בסוכה היא מקבלת שכר, אבל אישה לא יכולה לבנות סוכה, או גוי לא יכול לבנות סוכה, או ילד קטן לא יכול לבנות סוכה, הם יכולים לעזור. אבל בעיקר חייב, מי שחייב במצווה הוא זה שבונה את הסוכה. בשעת עשיית הסוכה, השולחן ערוך כותב שהיינו צריכים גם לברך שהחיינו, שאנחנו כל כך שמחים שהקדוש ברוך הוא זימן לידינו מצווה כזו חשובה, אבל ההלכה לא מברכים שהחיינו בזמן בניית הסוכה, אלא בקידוש, בערב חג הסוכות, שהאדם מברך שהחיינו, הוא מכוון בברכת שהחיינו גם על מצוות הסוכה שנזדמנה לפניו. מתי מותר לבנות הסוכה? אז הסוכה באמת אפשר לבנות אותה כל השנה. כל השנה אפשר לבנות סוכה, להשתדל לבנות לסוכה לקראת חג הסוכות, אבל יש לנו דין של סוכה ישנה. מה זה סוכה ישנה? שאם אדם עשה סוכה עכשיו, בנה פרגולה בחודש תמוז, כן? והסוכה כבר מוכנה, אז הוא צריך לחדש בסוכה לכבוד החג. עכשיו, בימים האלה, חודש לפני חג הסוכות, יחדש בסוכה משהו. יניח את הסכך, יעשה משהו חדש, שיהיה לכבוד חג הסוכות. יש הרבה שנוהגים לבנות הסוכה גם ב10 ימי תשובה, כדי להוסיף בזכויות, ולהשאיר משהו לימים האלה, למוצאי כיפור, להראות שהנה, יצאנו מכיפור ואנחנו מיד ניגשים למצווה של בניית הסוכה, ואם אדם כבר בנה את הסוכה ועשה את הכל לפני, אז לפחות יגביה את הסכך, ויניח את הסכך שוב על הסוכה. סוכה אפשר לבנות גם בחול המועד, זו שאלה שהרבה שואלים, כן? לא בניתי סוכה, ועכשיו אני צריך סוכה. האם מותר לי לבנות סוכה בחול המועד? להלכה מותר לבנות סוכה גם בחול המועד. האדם יכול, זה לא נקרא מלאכה, כי זה מלאכה שהיא לצורך המועד. מותר לאדם להקים סוכה, לקטוף ענפים מהסכך, מסמרים, מה שצריך, ברגים, הכל מותר בחול המועד, כי זה לצורך חג הסוכות, לצורך המועד. אבל ביום טוב לא בונים סוכה, כן? ביום טוב לא בונים סוכה, כי זה נקרא מלאכה, וביום טוב אנחנו לא עושים מלאכה. אם במקרה האדם עכשיו יושב בסוכה, ועף לו הסכך, מה שנקרא, מעל הסוכה, אז הוא יכול לבקש מגוי, שהגוי יחזיר את הסכך מעל הסוכה, וככה הוא יוכל לקיים מצוות סוכה כהלכתה. אבל ביום טוב לא בונים סוכה, רק בחול המועד, או בימים האלה שלפני חג הסוכות. עכשיו, דבר חשוב, זה שהאדם יכול לצאת ידי חובה גם בסוכה שאולה. מה הכוונה סוכה שאולה? יכול גם, הוא רואה שהשכן שלו לא נמצא. יכול להתקשר אליו, להגיד לו, תשמע, אני רוצה לאכול צהריים, תן לי אפשרות, רשות להיכנס לסוכה שלך. אז במקרה כזה, הוא יכול להיכנס לסוכה, לקיים מצוות סוכה גם בסוכה של אדם אחר, ולברך לשב בסוכה. אותו דבר בסוכה, אם הסוכה כשרה, שהוא רואה סוכה כשרה של חב"ד, או במסעדה, בכל מיני מקומות מחוץ לעיר, הוא יכול גם לשבת שם ולקיים מצוות סוכה, אפילו שזה לא סוכה שלו. אפשר לברך גם על סוכה שאולה. סוכה גזולה, זה מעיקר הדין, יש מקלים בדבר הזה, כי זה מצווה, ואין פה חיסרון, אבל להלכה לא יוצאים ידי חובה, בדבר שהוא גזול. אסור לאדם לקחת עצים של המועצה, או עצים מגן השעשועים, מכל מיני מקומות ששייכים לציבור, ולהשתמש בזה בשביל הסוכה, שזה גזול. צריך להיזהר שלא תהיה מצווה הבאה בעבירה, שלא יהיה גזול. לשים לב מאיפה שלוקחים את הדקלים, מאיפה שלוקחים את העצים, שלא לגזול, שלא חס ושלום אדם משתדל ויבנה סוכה, ואז תהיה לו ברכה לבטלה, שהוא מברך לשב בסוכה. עד לכאן ברור? יש שאלות? כן, כן. יהודה, אתה תקבל... יש לי שאלה לגבי הסכך. כן. אני יכול לשים סטריפים, אזיקונים, כדי לקבע אותו? יפה, אז בגלל ששאלת, נתחיל מהסכך. הסכך צריך להיות מדבר שגידולו מן הארץ. גידולו מן הארץ. מה הכוונה גידולו מן הארץ? הגמרא דורשת, חג הסוכות תעשה לך, דורשת הגמרא מן הגורן
ומן היקב, דווקא מדברים שהם מן הצומח. מן הצומח, כוונה אילנות, ענפי אילנות, כל מיני ענפים שהוא רוצה לסכך בהם, בתנאי שזה יהיה תלוש, שזה יהיה תלוש והוא שם את זה על הסכך. לגבי סכך נצח, מה שהרבה נוהגים, יש בזה מחלוקת. בסכך נצח יש מחלוקת. הרב מרדכי אליהו כותב שיש בזה חשש של תקרה. זה נראה כמו תקרה שאדם מסכך כמו מחצלת, ולא מסככים בדבר שמקבל טומאה במחצלת. לכן הרב מרדכי אליהו כותב שאם האדם מסכך בסכך נצח, אפשר לסכך בזה, לכתחילה אבל עדיף בענפי אילנות. לרב עובדיה, הרב עובדיה כותב שאין בעיה גם לכתחילה לסכך בסכך נצח, בתנאי שיש לזה כשרות, שזה סכך נצח שהוא כשר, ויש עליו כשרות עם בעצם החוטים שמחברים את הסכך נצח, את החלקים שלו, והרווחים שביניהם. אם יש כשרות מהודרת, אפשר לסכך בזה. כן, אני למשל קניתי לפני כמה שנים סכך לנצח בכשרות של הרב מזוז, של כיסא רחמים, ואני מסכך בזה ומוסיף גם ענפי אילנות. אפשר לסכך בזה אם יש איזו כשרות טובה. שאלה יפה שאלת, רבי יהודה היקר, מה הדין של לחבר באזיקונים או בחוטי ברזל? רוצה לחבר שהסכך לא יעוף לו באמצע חג הסוכות. אז יש לנו כלל שאת הקרשים שעליהם מונח הסכך, אפשר לחבר גם בדברים שלא מסככים בהם, כמו אזיקונים או חוטי ברזל. אבל את הסכך עצמו, לא מחברים בדברים שאי אפשר לסכך בהם. כלומר, אם יש לי עכשיו סכך נצח, ואני רוצה לתפוס אותו בקצוות שלא יעוף, אני אחבר אותו דווקא בחוטים שאפשר לסכך בהם. כמו למשל חוטים של פשטן, שמוכרים בחנויות, שהם כשרים לסיכוך, רק בהם אני אקשור. אבל באזיקונים, שזה פלסטיק שאי אפשר לסכך בו, אני לא אסכך בזה. כי זה בעצם מקבל טומאה, אי אפשר לסכך בפלסטיק, ולכן את הקרשים שעליהם מונח הסכך, אפשר לחבר במה שאני רוצה. מסמרים, ברגים, אזיקונים, ברזלים, אין בעיה. אבל את הסכך עצמו לא מחברים בדברים שאי אפשר לסכך בהם. אז התחלת בסכך, אז נגיד בסכך, קודם כל לא עושים סוכה מתחת לאילן, כן? כי זה סכך שהוא מחובר. אותו דבר לא עושים סוכה מתחת לבית, כן? צריך להיות מתחת כיפת השמיים. למשל, אדם שבונה סוכה בקומות או המרפסת שלו, צריך לשים לב שמעל הסוכה שלו אין לו איזה מרפסת של אדם אחר, או שאין אפילו חבל כביסה. אם יש שם בגדים בחבל כביסה, אז בעצם הסוכה הזאת היא פסולה. למה? שכל זמן שיש בגדים מעליו, הוא לא יושב תחת אוויר השמיים, אלא תחת הבגדים. ולכן אם יש מעליך חבל כביסה של שכן, אדם אחר שגר מעליך, תבקש ממנו שבחג הסוכות לא ישים שם בגדים על החבל, כדי שאתה תוכל לקיים מצוות סוכה כהלכתה. עוד דבר שצריך לזכור בסכך, צריך לזכור שלא תהיה חמתה מרובה מצילתה. הסכך נעשה לצל. אדם צריך לשים לב שהצל הוא יהיה יותר גדול מהשמש. איך בודקים את זה? איך בודקים האם הסוכה שלי כשרה ואין בה יותר שמש מאשר צל? בשעת צהריים באמצע היום, מחר בצהריים, אדם יעמוד באמצע הסוכה שלו ויסתכל על הרצפה. יסתכל על הרצפה. אם הוא רואה שהרוב בסוכה זה צל, הסוכה כשרה. אם הוא מסתכל על הרצפה והוא רואה שהרוב בסוכה זה שמש, הסוכה פסולה. צריך בעצם שיהיה רוב צל מאשר רוב שמש. ואם זה שווה, חצי-חצי, יש לו עכשיו, הוא מסתכל על הסוכה למטה, והוא רואה שחצי מהחלל של הסוכה יש בה שמש וחצי יש צל, בדיוק 50-50, הסוכה הזאת היא כשרה, ועדיף להוסיף קצת סכך כדי שיהיה צל בסוכה, כדי שהסוכה באמת תהיה כשרה
למהדרין. מה עוד? עד לכאן העניין של הסכך, שאלות על הסכך? רגע, עכשיו אם יש לי איזה גג, שהוא תופס לי אולי 10 סנטימטר. כלומר, הוא נופל לי 10 סנטימטר מתחת לסוכה. יש איזשהו, מטרים, יש איזשהו מרווח, שזה מותר לעשות דבר כזה? שאלה יפה. אתה אומר בעצם יש לך... אולי לא הגדרתי את השאלה כן נכון, אולי. לא, כן, מצוין, הגדרת נכון. אתה אומר יש לך בעצם גג שהגג... גג גרפים של פרגולה, שיש שם, נראה לי, הוא גולש לכיוון הסוכה 20, 30 סנטים, משהו בסגנון. יפה מאוד, יפה מאוד. יש לנו דין בהלכות סוכה, הלכה למשה מסיני, שזה נקרא דופן העקומה. מה זה דופן העקומה? דופן העקומה זה אומר שאם יש לי עכשיו, בסכך שלי, יש לי עכשיו חלק מהגג שממשיך מעל הסוכה, כל עוד שהחלק הזה בגג הוא בעצם המשך של הדופן, המשך של הדופן של הקיר, עד 1.92 מטר, עד 400, זה כשר. יפה. אם הוא יותר מ1.92 מטר, אם הוא נגיד, למשל, יש לך, הגג הזה ממשיך אל תוך הסכך של הסוכה, 2.5 מטר, 2 מטר. כזה מקרה, צריך להזיז את הסוכה משם. אבל מה שאתה אומר, 20 סנטים אמרת, נכון? כן, משהו כזה, 20, 40 סנטים, לא יותר מזה. 20 סנטים, וגם עד 1.92 מטר, זה כשר למהדרין. רק מה שצריך לשים לב, שמי שחייב בסוכה, לא יישב מתחת לגג הזה. לנקודה הזאת, ברור. לנקודה הזאת, בדיוק. זה נקרא דופן עקומה, אנחנו כאילו רואים את הדופן שהוא ממשיך אל תוך הסכך, עד 1.92 מטר, זה בסדר גמור. יפה. יפה מאוד. עכשיו, עוד דבר שצריכים לשים לב, יש לנו גם דין של תעשה ולא מן העשוי. מה הכוונה? זה הלכה שהרבה לצערנו טועים בה, כן? גם אני, מוצאי כיפור, מישהו שאל אותי את השאלה הזאת, אמר שהוא כבר בנה את הסוכה לגמרי, והסוכה שלו מוכנה, ונשאר לו משהו קטן בדפנות. ומתברר שמה הוא עשה קודם כל? את הסכך. ואחרי זה עשה את הדפנות. וכזה מקרה הסוכה פסולה. למה הסוכה פסולה? כי ברגע שעשית סכך, על גבי העמודים, גם אם תעשה... זה אומר שכבר סיימת את הסוכה. ברגע שמת את הסכך, זה הסוף של הסוכה. בדיוק, זה הסוף של הסוכה. ולכן גם אם תוסיף אחרי זה את הדפנות, הסוכה הזאת פסולה. ולכן מה עושים? מסיימים את הדפנות, מגביהים את הסכך, מניחים אותו שוב. וככה אתה מכשיר את הסוכה. קודם כל עושים את הדפנות, ורק לאחר מכן עושים את הסכך בסוכה. בסדר? עוד דבר שבסכך, גם שאלה ששאלו אותי השבוע, עוד דבר שבסכך, האם מותר לסכך בקרשים שהם רחבים מאוד? יש לי עכשיו קרש שהרוחב שלו 10 סנטים, או הרוחב שלו 20 סנטים. מותר לי לשים אותו בסכך מעליי, או שזה נקרא תקרה. זה נקרא גג. אז להלכה אפשר לסכך בקרשים כאלה שהם רחבים עד רוחב של 32 סנטים. עד רוחב של 32 סנטים, שזה 4 טפחים, יהיה מותר לסכך בכזה קרש. ולכן אם אדם רוצה, למשל, זה מצוי בעיקר בבתים החדשים, שאדם עושה במרפסת שלו, עושה כל מיני יריות כאלה של בטון, כל מיני כאלה עמודים, מין כאלה מוטות לרוחב כאלה של בטון. אז הוא רוצה לשים על זה סכך, אין בעיה, מותר לשים על זה סכך כל עוד שהרוחב שלהם הוא פחות מ-32 סנטים, ובין לבין יש לו אוויר, הכוונה יש לו אזור יותר גדול מאשר הנסר עצמו, מאשר העובי של המוט עצמו, ושם הוא רוצה לשים סכך כשר, ואז יהיה כשר. אותו דבר למשל, אדם שיש לו עכשיו פרגולה, ויש שם קרשים שהם קבועים, קרשים שקבועים לכל האורך של הפרגולה, אז הכלל הוא שבעצם אם זה קרשים של עץ, אז בין קרש לקרש צריך להיות
רווח של יותר מקרש, ושם הוא יניח שכר כשר. ואם אין שם רווח יותר מהעץ עצמו, אז צריך בעצם להסיר כמה קרשים, שרוב הסכך יהיה כשר, ואז ממנה כל הסוכה הזאת היא כשרה. או למשל, לגבי פרגולה של אלומיניום, מה שמצוי היום שהרבה אנשים עושים, פרגולה של אלומיניום, אז מה הדין של פרגולה כזאת? אז הדין הוא אותו דבר, שרוב העמודים שמעליך, רוב המוטות מעליך יהיה בעצם אוויר, ואז באוויר הזה אתה מניח סכך כשר. שלא יהיה רוב מוטות של אלומיניום, של ברזל, שזה נקרא סכך פסול. לכן מה עושים? אתה מבקש ממי שבונה לך את הפרגולה של האלומיניום, שיניח רווח בין מוט למוט, בין ברזל לברזל, יניח שם רווח גדול מאוד, אפילו כפול מהברזל עצמו, ואז שם אתה מניח סכך כשר, אתה שם קרשים, מניח סכך כשר, ואז בעצם הסוכה הזאת היא כשרה. יש לי שאלה, אם יש לי מוט ברזל באמצע, מותר לי לשים עליו סכך, או שאני צריך לשים מתחתיו קרש? יפה מאוד, יש לי עכשיו מוט של ברזל באמצע, אני צריך לשים מעליו קרש. קרש. שבעצם הסכך לא יהיה ישירות על הברזל, בדיוק. זה נקרא מעמיד. מעמיד ומעמיד. מה הכוונה? יש לנו כלל. מעמיד צריך שיהיה כשר לסכך. אבל מעמיד של המעמיד, אין בעיה שיהיה פסול. מה הכוונה? נביא דוגמה. אדם עכשיו קונה בהום סנטר, קונה עכשיו סוכה של ברזלים. הברזלים עצמה, זה נקרא מעמיד. זה מעמיד את כל הסוכה. אבל זה רק בדפנות. אין בעיה שהדפנות יהיו ממה שרוצה, מברזל ממה שרוצה. אבל על גבי המעמיד הזה, על גבי הברזל הזה, הוא יניח קרשים, ועל גבי הקרש ישים סכך כשר. ואז בעצם הסוכה תהיה כשרה. בסדר? אוקיי. זאת אומרת שאני חייב שיהיה לי קרש על הברזל הזה. בדיוק, שהסכך עצמו לא יעמוד על הברזל, אלא יעמוד על הקרש. יש לי שאלה, הרב. כן. אם במידה ואני רוצה לחבר איזושהי מנורת פלורסנט לקרשים המעמידים, המעמיד המעמיד. כן. וברגע שאני מחבר אותה, אני מחבר אותה עם הזיכונים. אז ממילא הסכך ישב על הזיכון, שהוא כביכול מלפף את הקרש, שמתחתיו מונחת המנורה. האם זה מותר, או שזה שוב אנחנו חוזרים לעניין של דבר שמקבל? שאלה יפה, שאלה יפה. זה מחלוקת בהלכה בין הספרדים לאשכנזים. האם מותר עכשיו לקשור קישוטים, או לקשור מנורה, כמו שאתה אומר, בחוט ברזל או באזיקון, או שבגלל שהסכך נוגע בזה, זה לא טוב. לספרדים, לפי הרב עובדיה לספרדים, בגלל שהחוט הזה, שאיתו אני קושר את המנורה, או את הקישוטים, בסופו של דבר זה לא מעמיד את הקרש, נכון? זה מעמיד רק את המנורה. נכון? כן. יפה, זה לא מעמיד את הקרש, או את הסכך. הקרש עצמו מחובר כבר בדברים שהם כשרים. רק אני רוצה לחבר לי את המנורה הזאת. לכן זה יהיה כשר אפילו שהסכך נוגע בזה. כי זה לא מעמיד, זה רק מעמיד את המנורה, זה לא מעמיד את הסכך. אבל לפי החזון איש מחמיר בזה. החזון איש כותב, ככה גם פוסקים האשכנזים, שכל מה שהסכך נוגע בו, אנחנו חוששים לדבר המקבל טומאה. ולכן גם את המנורה אני אקשור לברזל שמתחת לקרש שהסכך נוגע בו, ולא לקרש עצמו, אלא רק לברזל שלמטה למטה, ולא לקרש עצמו שהסכך לא ייגע בו. ואם יש לי כבל חשמלי שמגיע אליו, כלומר הוא יושב על הסכך, זה בסדר? כן, הוא יושב על הסכך, והוא יושב על הסכך מה? בגלל שאתה רוצה להעביר אותו שם, נכון? לא, אני רוצה לחבר לו כבל חשמל, כלומר שאני צריך להעביר חשמל. אז לפי הרב עובדיה, כמו שאמרנו, זה בסדר, כי זה לא מעמיד. אבל לפי החזון איש, אתה בעצם צריך להחמיר ולהוריד את החוט הזה, חוט חשמל הזה,
שהוא יעבור ויהיה קשור רק על הברזל ולא על הקרש. למטה הכוונה ולא מלמעלה. בתוך הסוכה, כאילו. בתוך הסוכה, בדיוק. כן, וזה, העניין הזה באמת זה מחלוקת מאוד גדולה. אפילו האשכנזים, לכן תראו שלמשל אצל החרדים, הרבה פעמים בשכונות שיש שם הרבה שסוברים כמו החזון איש, אין סיכוי שתמצאו שם סוכה של ברזלים, כן? כי הם חוששים למעמיד המעמיד. לכן כל הסוכות אצל החרדים, תמיד איזה תמונות יש של סוכות מעץ. למה? רק עץ. אפילו הבורג שמחבר בין דופן לדופן בעץ, הם מחמירים לקחת ברגים של נגרים, ברגים של עץ ולא ברגים של ברזל. שלא יהיה חשש של מעמיד המעמיד. אבל לפי הרב עובדיה, כמו שאמרנו, מעמיד המעמיד זה כשר, אין בעיה שהמבנה של הסוכה יהיה ברזל, והעיקר שמה שמעמיד ישירות את הסכך, מה שיושב מתחת לסכך ונוגע בו, יהיה עץ ולא יהיה ברזל. עכשיו נדבר קצת על ההלכות של הדפנות. ההלכות של הדפנות. הדפנות, קודם כל צריך שיהיה לכתחילה 4 דפנות. ולכתחילה גם אפשר שיהיה 3 דפנות. אם אין לאדם 3 דפנות, אז אפשר גם שיהיה 2 דפנות, והדופן השלישי תהיה אפילו 32 סנטימטר. אפילו 4 טפחים. וזה כמו, יש לזה רמז במילה סוכה. קודם כל כמו האות סמך, 4 דפנות. לאחר מכן, כמו האות כף, 3 דפנות. ואם את זה גם 3 דפנות הוא לא יכול לעשות, לפחות יעשה כמו האות A. 2 דפנות, טפח ופתח. ו2 דפנות זה סוכה שהיא פסולה. אם אדם עשה סוכה בצורת רש, הסוכה היא פסולה, צריך לפחות 2.5. 2 דפנות וחצי. ואת הדפנות אפשר לעשות מכל דבר שאני רוצה. אפשר לעשות דפנות מפלסטיק, מבטון, מברזל, כל דבר שעומד ברוח מצוין. כל דבר שעומד ל7 ימים, הוא ראוי לעמוד ל7 ימים, ולא ייפול ויהיה יציב, ממנו אפשר לעשות את הדפנות. לכן צריך לשים לב שלעשות את הדפנות רק מבדים, רק מכל מיני סדינים, לבד זה לא טוב. למה? כי הסדין הוא בעצם מתנועע ברוח. לכן מה עושים? אבל אתה יכול גם בלי בדים ובלי כלום, מספיק שאתה שם את הלבוד הזה. בדיוק. זה פותר אותך למעשה. יפה מאוד. הגובה של הדופן, מספיק שזה יהיה אפילו 80 סנטימטר, 10 טפחים. מהרצפה עד סוף הדופן, שיהיה 80 סנטימטר. אם אדם עכשיו רוצה להשאיר, כמו שאמרת יהודה, רוצה להשאיר מסוף הדופן הזאת הכשרה עד הסכך, הוא רוצה להשאיר אוויר, שיהיה לו אוויר טוב, אין בעיה. לא חייב לשים את ההמשך של הדופן, זה רק ליופי. העיקר שיהיה לו 80 סנטים מהרצפה עד סוף הדופן, 80 סנטים של דופן כשרה. ואותה אפשר לעשות מכל דבר שאתה רוצה, ומה שנוהגים, מי שיש לו סדינים, אז הוא שם לפחות מוטות של עץ או חוטים, שבין חוט לחוט או בין קרש לקרש, יש פחות מ-24 סנטים. כלומר שיהיה 23 סנטים רווח ביניהם, 20 סנטים רווח ביניהם, זה נקרא לבוד. כמו שאמרנו בדופן העקומה, שיש הלכה למשה מסיני, שהגג יכול להמשיך עד 1.92 מטר, אותו דבר לגבי לבוד. יש לנו הלכה למשה מסיני, שאם בין חוט לחוט, בין קרש לקרש, יש פחות מ-24 סנטימטר, זה מצטרף. חוט מצטרף לחוט, וזה נקרא לבוד. ולמה? הגמרא דורשת שגדי לא יכול לעבור שם, שזה נקרא בעצם קיר, זה נקרא דופן, זה נקרא מחיצה, ולכן אפשר להכשיר בזה, אבל כמובן שאדם ישתדל לעשות דופן כמו שצריך. ראיתי היום מישהו שלח לי שהוא קנה בחנות של כלי בית, הוא קנה של חומרי בניין, בחנות של חומרי בניין, הוא קנה איזה רשת כזאת מפלסטיק, 10 שקל למטר, רשת מפלסטיק מרובעת כזאת, שהוא בעצם שם אותה מסביב ל3 דפנות,
וזה הדופן שלו, הרשת הזאת. והוא חיבר אותה עם הזיכונים חזק. אם זה לא זז ברוח מצויה, אפשר לסכך בכל דבר. אפילו השולחן ערוך כותב, אפשר אפילו לקשור בהמה, שהבהמה הזאת תשב שמה ותהיה לך לדופן. אותו דבר אפשר אפילו האדם. אם הדופן נפלה, אתה יכול להגיד ל4 בני אדם, בואו תעמדו פה רגע, אני רוצה לאכול משהו, ואז הסוכה הזאת תהיה כשרה. כל דבר כשר לדופן, בתנאי שזה לא ייפול ברוח, ובתנאי שאין בזה ריח לא טוב, כן? שיגרום לך בסופו של דבר לצאת מהסוכה ויגרום לך לצער. בסדר? עד לפה העניין של הדופן, וכמו שאמר יהודה מקודם, יש לנו דין שאני יכול עכשיו שמהדופן עד הסכך יהיה אוויר, וכאילו אני רואה את הדופן ממשיכה, והסכך מתחיל בדיוק במקום שהדופן בעצם כנגדה, כנגד הסכך. זה בעצם הדין של הסכך שמתחיל במקום של הדופן. עוד דבר אחרון שנדבר, ואז אם יש שאלות בשמחה רבה, בעניין של הקישוטים. עוד דבר שאמרנו שהסוכה, מה הסוכה המינימלית? אדם עכשיו רוצה לבנות סוכה. איך הוא יודע אם הסוכה שלו כשרה מצד הגודל? אז יש לנו... 1.5 מטר? יש לנו כלל שצריך שיהיה בריבוע של הסוכה לפחות 7 טפחים על 7 טפחים. שכמה זה? 56 סנטים על 56 סנטים. כלומר, שיהיה אורך 56 סנטימטר על רוחב 56 סנטימטר, זה המינימום של סוכה כשרה. אם יש לי פחות מזה, יש היום בתים שיש להם מרפסת מאוד צרה וארוכה כזאת, למשל 40 סנטימטר על מטר. סוכה כזאת היא פסולה. למה? כי אין בה 56 סנטימטר על 56 סנטימטר. זה המינימום של סוכה שהיא כשרה. אותו דבר סוכה עגולה. אדם שיש לו עכשיו סוכה עגולה, איך הוא יבדוק אם הסוכה הזו כשרה בגודל שלה או לא? ייקח מטר, יבדוק בריבוע שלה, ירבע את הסוכה, 56 סנטימטר על 56 סנטימטר, זה, אם יש בריבוע שלה את הגודל הזה, זה סוכה שהיא כשרה. לכן גם סוכה עגולה כשרה, ראינו בירושלים פעם. נכון, גם סוכה עגולה כשרה, העיקר שבריבוע שלה, אורך רוחב שאתה מרבע את הסוכה, יהיה לפחות 56 על 56. זהו, דבר אחרון לגבי הקישוטים, צריך לשים לב, לגבי הקישוטים, לשים אותם קרובים לסכך, בתוך 32 סנטימטר מהסכך. אם זה קישוט שהוא יורד יותר מזה, קישוט שהוא יורד מהסכך יותר מזה, 33 סנטימטר, 40 סנטימטר, צריך לשים לב בעצם שהקישוט יהיה קרוב לסכך, ואז אם הוא רחוק יותר מדי, יותר מ-32 סנטימטר, אז בעצם הוא מבטל את הסכך, ואז אדם יושב תחת הקישוט ולא תחת הסכך, ואז יהיה צריך לעבור מקום, לשבת במקום אחר, ונוהגים להגיד, לפני שמתחיל חג הסוכות, יום שישי הקרוב, להגיד על הקישוטים, איני בודל מהם כל בין השמשות. מה הכוונה, מה זה המילים האלה? אתה אומר בעצם, אני מגלה לדעתי שכל הקישוטים שמונחים בסכך, הם לא מוקצה. הם לא מוקצה. ולכן אם הם יפלו במהלך החג, יפלו מהסוכה, יהיה מותר לי להרים אותם, לפנות אותם, ולהשתמש בהם. אותו דבר למשל אם יש לי איזה פרי. אני עכשיו יש לי איזה פרי מנגו שאני תולה עכשיו ליופי בסכך, אז אני אומר, איני בודל ממנו כל בין השמשות, הכוונה, אני לא מקצה אותו לסוכה לגמרי, ואז אם הוא ייפול במהלך החג, יהיה מותר לי לאכול ממנו, והוא לא יהיה בעצם מוקצה לסוכה לגמרי. שאלות בשמחה, אם יש לכם שאלות, תוספות. אם יהיה חם מאוד, באמת, כמו שאני צופה, וזה יהיה בלתי נסבל לשבת בסוכה, מה עושים? יפה מאוד. אז בוא אני אגיד לך מה אני עשיתי השנה. מזגן? הזמנתי מזגן ממחסני חשמל,
ו-1,090 שקל, אני מתקין אותו בפרגולה בחוץ, בסוכה, וזה אחד מהדברים, לפי דעתי, בהלכה, אחד הדברים המרכזיים שגורמים לאדם לברוח מהסוכה, זה החום. נכון. לכן, אחד הדברים העיקריים שהאדם יכול להכין את עצמו לסוכות, זה לחשוב איך הוא מוסיף הרבה צל בסוכה, הרבה סכך, איך הוא מביא מזגן, שיהיה נעים, שלא יהיה זבובים, שלא יהיה חם מאוד מאוד, שבני הבית ירצו אפילו לישון צהריים בסוכה. זה הדבר המרכזי, אני אומר, עם ישראל מסתדר, עם הדפנות מסתדרים, עם הסכך מסתדרים. מה שקורה שאתה מביא מאווררים, וזה לא עוזר. ובבית, בתוך הבית יותר נעים, יש לך מזגנים בכל החדרים, אתה בורח מהסוכה לתוך הבית. ואז אתה מפסיד את המצווה היקרה הזאת שדיברנו עליה. לכן אחד הדברים המרכזיים שצריך לעשות, זה לקנות מזגן, להשקיע בסוכה בצורה טובה, שיהיה נעים בסוכה, זה אחד הדברים העקרוניים והחזקים, שבני הבית ירצו להישאר בסוכה כמה שיותר. כן, זה נכון. ברגע שיש מזגן, אף אחד לא יצא משם. בדיוק. אז בעזרת השם, שנזכה לחג הסוכות, נזכה לקבל את השפע הגדול הזה לכל השנה כולה, לחג שמח, לשמחה גדולה שממנה היו שואבים רוח הקודש, ונזכה בעזרת השם לברכה גדולה ולשמירה והגנה לכל השנה כולה. אשריכם ישראל, חזקים וברוכים. חזק וברוך. תודה רבה לך, תודה רבה. היה מדהים. תודה רבה, הרב.